אנטישמיות היא מכה שוב באירופה, אבל מביאה גם סיפורים שלא יאמנו כמו זה. צעיר פולני היה חבר בארגון נאו-נאצי, אבל יום אחד הוא גילה שהוא בעצם יהודי, והפך לרב, והוא לא לבד. שרה בק פגשה אותם בפולין. תכירו את פינחס. הוא הולך ברחובות עיר הולדתו ורשה, כמו בכל יום. הוא כבר רגיל למבטים שנועצים בו, והוא כבר רגיל להיזהר מלפגוש אנטישמים או קבוצות נאו-נאציות שירצו לפגוע בו. בכל זאת, קשה שלא להבחין במראהו היהודי. אבל רק לפני כמה שנים לפינחס קראו בכלל פאבל, והוא עצמו היה נאו-נאצי, שייך לקבוצה גדולה של גלוחי ראש. פאבל גדל כפולני לכל דבר. הוריו לא בדיוק אהבו את החברות שלו בארגון גלוחי הראש וההסתמכויות שלו במעשים אלימים. My parents think not good idea is my life. I'm skinhead and crazy because the fighting the people is not good. You know, fire to houses, the black people, the Arabs houses, the fire, it's not good also. מיכאל גם הוא גדל במשפחה קתולית, לא סתם קתולית, אנטישמית. My grandparents, they were 100% Catholics and against Jews. I also was like kind of anti-Semitic. שיחה סתמית עם אמו חשפה בפניו סוד שהיה אסור לו לגלות אפילו לא לסבא ולסבתא מצד אבא. I visited my grandparents from my father's side and she said something like all the bad things happen because of Jews and I repeated. So my mother said you know actually you shouldn't repeat this kind of things because it's not nice. And I said like why? We are Jewish. You and me, we are Jews. I was like I couldn't believe it. You know it's like because you're growing up in the place where not everyone likes Jews. Cuz I was just 14 years old, you know, teenage. I felt like my whole world crashed down, really. גם מפאבל הסתירו שנים שהוא יהודי, עד שיום אחד חזרה אשתו הביתה עם מסמך שמעיד, אתה פאבל גלוח הראש יהודי, משני הצדדים. הסבים שלך הם ניצולי גטו ורשה. I'm the big shock. I remember I have not looked to mirror because I don't think it's a stupid situation. Because I am every time I'm not like it to you. And now one day I am the super news from me, I am Jew. It's crazy. בפולין חיים היום אלפי אנשים שלא יודעים שהם יהודים. הסיבה, ניצולי שואה רבים החליטו להמשיך ולחיות אחרי המלחמה בפולין, אבל לא לספר לאיש על יהדותם, גם לא לבני משפחתם הקרובים ביותר. לאחרונה יותר ויותר מאותם ניצולי השואה מגלים את הסוד לבניהם ולנכדיהם. ארגון שווי ישראל שעוזר לאותם צעירים שגילו את יהדותם פתח שלושה סניפים בפולין. לפני כשבועיים הם ארגנו כנס גדול בקרקוב. כ-200 איש הגיעו מכל רחבי פולין, ישבו בקבוצות וביקשו לשמוע על עברם היהודי ואולי גם על עתידם. יש לנו חובה מוסרית והיסטורית וגם יהודית להושיט להם יד ולעזור להם. זה הניצוץ היהודי שהגרמנים וגם הקומוניסטים לא הצליחו לכבות אותו. הניצוץ היהודי לא קבע, אבל גם הפחד של יהודי בגלות עוד שם. עד היום מיכאל לא מספר כמעט לאף אחד שהוא יהודי.
גם הרעיון שהוא נתן לנו בחנות התכשיטים שבה הוא עובד מהווה עבורו סכנה. Grandparents from my father's side, they don't know. Till this day, my mother is Jewish. We don't expect they would be okay with that, so we have only two possibilities. They would rather die or tell us to go to hell. למרות הכל, מיכאל החליט לעשות ברית מילה בעזרת חב"ד. כרגע הוא מסתפק בזה. פאבל הוא איש של קצוות, הוא לא הסתפק בברית מילה. הוא חזר בתשובה והיום הוא השוחט של פולין. העיניים הישראליות התרגלו לראות בפולין בית קברות יהודי אחד גדול, אבל מבחינתם של פנחס, מיכאל ועוד צעירים רבים, פולין היא מולדתם, וכאן צומחת יהדותם מחדש.